אחצה תמיד בנהרות וימים עד לקו הסיום, עד אחרון הימים, ובעוד כמה שנים אבנה לבית עם גינה וילדים. אחי, היא לא מחפשת את זה, רק תיתן לה את ה... רק תיתן לה את ה... יש לי חרוזים בסטוקים, גם בשביל הצחוקים. נולדה להיות כוכבת, למה היא מוזגת שוטים? הפייס שלה מלא, 90% מהם אידיוטים. עם כזה ישבן בדוק שהיא דופקת סקווטים. וואלה כולם פה רובוטים ואף אחד לא שבע. אם בא לה בלגן אז בא לבית השתגע. היא זורקת חיוכים אחי, בכל חיוך קולע. לקח נושא תמים אבל עשה אותו פושע. 10, 9, 8, 7, 6 איזי על המיקרופון עדיין 5 4, 3, 2, 1 ג'ורדי יעשה לי טובה תפנה לי מקום על הביט לאליה. אחצה תמיד בנהרות וימים עד לקו הסיום, עד אחרון הימים, ובעוד כמה שנים אבנה לבית עם גינה וילדים. אחי, היא לא מחפשת את זה, רק תיתן לה את ה... רק תיתן לה את ה... אני והיא בחוף, הילדים משחקים במים. איזה ילדים, היא עוד לא בת 22. ילדה מבית טוב, אני רואה לה בעיניים. היא שומעת דוקטור דרי אבל חולה על דוקטור קליין. היא קוראת לי הלוחם, אני אוסף את השברים. מדליק אותה עכשיו כאילו 4 ו-20. מתנגשת לי בלב כי אני חסרת מעצורים. אני נכנס במאחור ואז מחליף את הפרטים. גם כשהיא שותקת אז אני מבין מה בא לה, וכשהיא צוחקת מלאכים רוקדים למעלה. מ-1 עד 10 אין לה שום מקום בסקאלה, והיא עוד תשמע איך אני שאלה. אחצה תמיד בנהרות וימים עד לקו הסיום, עד אחרון הימים, ובעוד כמה שנים אבנה לבית עם גינה וילדים. אחי, היא לא מחפשת את זה, רק תיתן לה את ה...